שמי שניר הדרי, ואני בין שאר עיסוקיי הרבים, אני גם מנהל קהילה ברשתות החברתיות שנקראת מפגשים מהסוג החמישי בישראל. אולי נדבר עליה אחרי זה. היום אני רוצה לדבר איתכם בעצם על המדע של המילניום הבא. כשאנחנו מנסים בעצם להבין את הממדים העמוקים של התודעה האנושית, אנחנו מוצאים את עצמנו במחקר של כל מיני תופעות בלתי מוסברות. ואני רוצה להפגיש אתכם עם עבודה חלוצית של הרבה מאוד כמה חוקרים שהעזו לצאת מגבולות המדע המקובלים וגילו כל מיני תובנות יוצאות דופן על טבע התודעה, על תקשורת טלפתית והשפעה של תודעה על החומר, שמהן עולה שבעצם המדע החשוב ביותר של 1,000 השנים הבאות יהיה מדע התודעה. אז ברשותכם, אני אשתף את המסך כדי שגם תבינו קצת על מה אני מדבר, ונציג לכם תוך כדי שאני מדבר את הדברים. ויליאם בראוד, שהוא היה דמות חלוצית בתחום הפסיכולוגיה, הוא הקדיש את הקריירה שלו לחקור תופעות חריגות ויוצאות דופן שלא עולות בקנה אחד עם ההבנה המדעית המקובלת. הוא חקר טלפתיה, הוא חקר פרקוגניציה, פסיכוקונזיס, ריפוי באמצעות הנפש. הוא בעצם אתגר את מה שאנחנו מכירים היום כאפשרי. ובעיקר עסק במחקר בתופעות, השפעות פסיכוקינטיות על בעלי חיים ובני אדם. הוא חקר בשנות ה-70 בעיקר, והוא, בזמן שהוא חקר את התקשורת הטלפתית, הוא ירד לעומק הפוטנציאל של התודעה האנושית לשדר מידע ללא שימוש בחמשת החושים הידועים, והוא סיפק בעצם ראיות משכנעות שהכוונה הממוקדת של אדם יכולה להשפיע על הבריאות או המצב הקיומי של בן אדם אחר גם ממרחק פיזי. ולממצאים האלה יש השלכות מאוד עמוקות על ההבנה שלנו של הקשר בין גוף ונפש, ועל התפקיד של התודעה שלנו בעצם בעולם הפיזי. חוקרים כמו ראסל טארג והרולד פוטוף הם היו דמויות מרכזיות בחקר הצפייה ברחוק, תרגול תודעתי שבו בעצם אנשים מתארים מיקומים או אירועים ברחקים באמצעות תפיסה על-חושית. הם היו חלוצים במחקר הזה במכון של סטנפורד בשנות ה-70, והם טבעו בעצם את המונח של צפייה מרחוק, מה שנקרא באנגלית remote viewing, והשתתפו בפרויקט מחקר של ה-CIA שנקרא סטארגייט, על תופעות נפשיות דומות. בין השאר השתתף פה גם אורי גלר שאנחנו מכירים, והם ביקשו בעצם להבין ולרתום את היכולת של המוח האנושי לקבל מידע ולקלוט אותו מעבר לחושים הפיזיים לצרכי מודיעין, והם תרמו לתחום הרחב יותר של פרפסיכולוגיה בהבנה שהתודעה בעצם היא לא לוקלית, היא לא קשורה דווקא למרחב ולזמן, וחלק גדול מיוצאי הפרויקט שהיו בפרויקט הזה בזמן שהוא היה מסווג, היום יש להם כל מיני חברות עסקיות, אזרחיות, שנותנות כל מיני שירותים בתחום החיזוי, מודיעין עסקי, איתור נעדרים וכדומה. והכל בעצם מבוסס על איזושהי תפיסה קוסמולוגית, שאחד ההוגים הראשונים שלה זה היה יצחק בן-טוב, ולפי המודל התיאורטי של בן-טוב, בעצם המוח הוא לא מייצר את התודעה, אלא הוא מקלט בתוך שדה תודעה אחוד. אנחנו בעצם סוג של מקלט רדיו, מקלט טלוויזיה, שקולט את התודעה שנמצאת בחלל סביבנו או ביקום כולו, והתודעה הזאת היא בעצם נמצאת בכל מקום. וכל אחד מאיתנו בעצם מקלט ייחודי שיש לו פרספקטיבה ייחודית של התודעה הזאת על היקום. והמודל הזה הוא מציע נקודת מבט מאוד מיוחדת על טבע המציאות. לפי מה שבן טוב אומר, המחשבות שלנו, הכוונות שלנו, בעצם חלק מאיזושהי אינטראקציה קוסמית בינינו לבין היקום, שהיא באיזון חוזר, ואנחנו גם משפיעים וגם מושפעים על התודעה הזאת. בעצם הרעיונות שלו הם בעצם תורמים לאיזשהו דיון מתמשך על הקשר בין תודעה ועולם הפיזי, והם בעצם מציעים איזשהו סינתזה בין המחקר המדעי ותובנה רוחנית, מתוך הבנה שבאמת המדע החשוב ביותר של האלף הבא הוא מדע התודעה, ולישראל יש פוטנציאל מאוד גדול בתחום. מי שמכיר את סרט השדה האחד של ציפי רז, בשיתוף כל מיני מדענים מובילים בתחום, ומחקר פורץ דרך שמתקיים היום באוניברסיטת חיפה של לימור שמש, שחוקרת גלי מוח בזמן של תקשור. וזה מוביל אותנו למחקרים שנעשו ברחבי העולם. אחד המחקרים מיסודו של ארגון פרי, מיסודו של האסטרונאוט אדגר מיטשל, ערך מחקר באמת פורץ דרך ומרתק על הקשר בין תופעה של הבאמים לבין התודעה. בעצם עשו סקר בינלאומי של אלפי אנשים שבעצם דיווחו על מפגשים מודעים שהיו להם, זיכרונות מפגשים מודעים
עם ישויות, חוצנים, ובעצם המסקנות של המחקר הזה הן מאוד מאוד משמעותיות, ואנחנו מבינים מהם שבין השאר טלפתיה היא כנראה שיטת התקשורת הנפוצה ביקום. אחד המעורבים במחקר הוא ג'ון קלימו, שהוא פסיכולוג בהשכלתו, הוא כתב גם ספר על נושא של תקשור, וחקר את הנושא הזה, ומהתובנה הזאת שבעצם טלפתיה היא שיטת התקשורת הנפוצה ביקום, ולאו דווקא שפה מדוברת, בעצם אנחנו מגיעים לנושא של מפגשים מהסוג החמישי. קשר יזום עם תרבויות חוצניות ועם ישויות. את המונח מפגשים מהסוג החמישי טבע סטיבן גריר. הוא בעצם בשנות ה-90 הקים מרכז מחקר שנקרא CSETI, המרכז לחקר תרבויות חוצניות, שבעצם מתבסס